אז לי קוראים אירה לפרדין, אני פסיכולוגית ארגונית בהכשרתי, ואני הולכת לספר לכם על תפיסה חדשה לניהול ופיתוח אנשים, שקוראים לבוחרים דרך, ואני אתחיל קצת עם הרקע של מה השתנה בעולם. אני בטוחה שכולכם יודעים שהעולם משתנה, הטכנולוגיה מתפתחת בקצב אקספוננציאלי, עולם התעסוקה משתנה בהתאם, אנחנו רואים שהרבה מאוד מקצועות נולדים, הידע מתפתח ומתחלף מאוד מאוד מהר, ואל מול הדבר הזה, גם הדור הזה של המילניאל, זו בכלל, כל הדור הזה, Y, whatever, הם לוקחים אחריות על ה... חבר, בוא נתנתק מחדש. נראה לי. נראה לי... נסו להיות, המיוט, כן. בבקשה. אז אני אמשיך ואתם תנסו להיות על מיוט, ואנחנו בעצם רואים שהדור של היום לוקח אחריות על הקריירה שלו, והוא בעצם מסתכל בכל נקודת זמן, מה יוצא לי מזה. עכשיו, בצבא אצלנו גם מסתכלים על זה בצורה שהיא קצת ביקורתית, על האמילי הזה. מסתכלים על זה כאילו הדור הזה הוא יותר אנוכי, יותר מרוכז בעצמו, ואנחנו בעצם מבינים היום שהאמירה הזאת של אני מה יוצא לי מזה, היא גם אמירה שמגיעה מתוך מקום של אחריות אישית. אני לוקח אחריות על הקריירה שלי, ואם אני מבין שהמקום שבו אני נמצא לא מפתח אותי, לא מקדם את הערך התעסוקתי שלי לשלב הבא, אני לא אשאר בו. זאת אומרת, יש פה גם משהו של לקיחת אחריות של הפרט על הקריירה שלו. אנחנו מבינים שתפיסת ההתפתחות גם כן משתנה. זאת אומרת, אם בעבר דיברו על התפתחות בציר ההיררכי, בציר הפיקודי או הניהולי, ואחרי זה התפצל גם להתפתחות בציר המקצועי, היום מסתכלים על הקריירה כטיפוס, זה לא חדש, ואנחנו מבינים שבכל נקודת זמן הפרט מסתכל ואומר, רגע, מה המסלול הנכון עבורי, לאן אני רוצה להתפתח? בצבא עדיין אנחנו מדברים על מסלולים, זה משהו שהוא כאילו יותר מקובע, ובאזרחות אנחנו כבר רואים שעולם התעסוקה הוא הרבה יותר דינמי, וזה מותאם למקצועות החדשים שמתפתחים, ואנשים זזים בתוך קיר הטיפוס הזה ימינה ושמאלה, ולפעמים יורדים למטה כדי לעלות למעלה למקום שרלוונטי אליהם, מה שנתפס כהתפתחות עבורם. אנחנו גם רואים שאנשים הרבה יותר עסוקים בלעצב את התפקיד למידותיהם, ליכולות שלהם, לכישורים שלהם, לערכים שלהם. אנחנו גם רואים שאנשים מתעסקים בפיתוח של ידע, לפעמים זה אפסקילינג, זאת אומרת, אתה כל הזמן צריך לפתח ידע חדש, לפעמים זה אפילו ריסקילינג. יש מקצועות שנולדים, תחומי ידע חדשים, ואנשים ממש עושים לפעמים שיפט. עכשיו, אל מול כל הדבר הזה שמתעסק בערך תעסוקתי של הפרט, ב-employer of choice, אם אנחנו מסתכלים מה קורה בצבא, אז בצבא אנחנו עדיין קצת נמצאים יותר מאחורה. אנחנו... כן, לחצת. אוקיי, אז אנחנו בצבא מבינים שיש הרבה גורמים שמטפלים בפרט, ולא תמיד כולם יודעים מה מגיע לאנשים. זאת אומרת, המעטפת, השכר, זה מפוצל בין כל מיני גורמים. גם השכר לאורך השנים נשחק, וגם הביטחון התעסוקתי השתנה. אם בעבר היה לנו את מנגנון הפיצוי המרכזי של פנסיה, היום אל מול השתנות המודלים, אני פחות אתעכב בזה, אבל הסיפור של הביטחון התעסוקתי גם נשחק. והיום לקצינים צעירים בצבא אין כל כך ביטחון, הם לא יודעים אם הם יישארו עד הפנסיה. גם התמריצים הם הרבה פעמים תמריצי תן כך, זאת אומרת, אני אתן לך תמריץ ואתה תחתום פלוס עוד כמה שנים קדימה. הסביבת עבודה היא לא סביבת עבודה, בוא נגיד, כמו באזרחות היום, המבנים מאוד ישנים, התשתיות ישנות, המסלולי שירות הם יחסית צרים, כי הצבא מדבר בשפה של צורכי המערכת, וזה לא תמיד מתכתב עם הצרכים של הפרט, וכל הדבר הזה נמצא, אני לא אגיד בסתירה, אבל בוא נגיד בפער אל מול מה שקורה באזרחות. ואנחנו מרגישים קושי שהולך וגובר להשאיר אנשים, אנשים טובים, אנשים מתאימים. ובעצם בוחרים דרך, מנסה לתת לזה איזשהו מענה. זה לא פתרון לכל בעיות העולם, זה לא אומר שאם אנחנו נעשה את זה, אנחנו נצליח להשאיר את כל האנשים המתאים, אבל אני חושבת שזה כן ייתן, בעצם התהליך הזה יאפשר לפתח דיאלוג אחר עם הפרט, דיאלוג טוב יותר, בין הפרט לבין המערכת, זה יכול לשפר את חוויית המשרת, מבחינת היכולת של הפרט להרגיש נראות, להרגיש שקיפות, ולהרגיש שמשתפים אותו בתהליכי קבלת ההחלטות לגביו. בסופו של דבר, אני חושבת שגם זה יכול לעזור לנו לטייב את תהליכי קבלת ההחלטות של הפרט,
לשפר את אטרקטיביות השירות והמחוברות הארגונית, שזה משהו שאנחנו עוסקים בו בכל מקום. ובטח בצהל אנחנו רוצים שאנשים יישארו ויהיו בתוך מחוברות, בתשוקה, בחיבור לעשייה, באפקטיביות גבוהה, ולא מתוך מקום של נגיד חוסר ברירה. חשוב לי להגיד רגע שבוחרים דרך, לא פיתחתי את זה לבד, לא המצאתי ממוחי הקודח, הייתה פה לגמרי מאוד ארוכה. נפגשתי עם הרבה אנשי משאבי אנוש מכל מיני חברות, נפגשתי עם יועצים ארגוניים מומחים, ישבתי עם מירית כהן וגידי יצחקי ודוקטור דנה פרק ודוקטור חיים אמסל, שהוא בעצם הסופרוויזור שלי, במסגרת גם ההתמחות בפסיכולוגיה ארגונית, ישבתי הרבה מאוד עם מכון המחקר של מנדה, המודלים של AKT, זאת אומרת, שילבתי פה הבנות ותפיסות מכל מיני מקומות באזרחות ובצהל, ופיתחתי איזה משהו שאמור לתת איזשהו מענה. אז מה בעצם אומרת התפיסה? כל זה היה הקדמה. עכשיו אני אתן ככה רקע על התפיסה בכמה נקודות, ואחרי זה אני אעשה עצירה קטנה, ואנחנו נעבור גם לתהליך, כי בעצם בוחרים דרך זאת תפיסה חדשה, שכוללת גם מנגנונים ארגוניים. אז אני אעשה ככה חצי, ואז אני אסיים את התפיסה, ואשאל, נראה אם יש שאלות. אתם מוזמנים ככה לשאול שאלות בצ'אט, ואני אשמח רק אם תהיו על מי. גם בטלפון אני לא מצליח לשמוע. אוקיי, אז מה בעצם אומרת התפיסה? קודם כל, אנחנו צריכים כתפיסה לאפשר לפרט לבחור בנו כל פעם מחדש. אנחנו צריכים לצאת מתוך הקונספציה של קשירת המרכיב האיכותי, כי המרכיב האיכותי לא רוצה שיקשרו אותו. אנחנו גם רוצים שהאנשים יהיו בתוך פוזיציה שהם בחרו להישאר איתנו. לא כי אנחנו קשרנו אותם, לא כי אנחנו הכרחנו אותם, אלא כל יום אנחנו רוצים אותם קמים בחיוך, מגיעים עם תשוקה, עם סביעות רצון גבוהה לעשייה שלהם, כי בסוף הם מתעסקים בדבר מאוד מאוד משמעותי, בביטחון המדינה, כל אחד תורם את חלקו לדבר הגדול הזה, ואנחנו רוצים אותם בתוך state of mind של בחירה. הדבר השני זה פרסונליזציה כעיקרון מנחה. היום זה כבר לא משנה מתי נולדת, אם אתה בייבי בומר, X, Y, Z. כולם רוצים היום שיראו אותם, את הערך המוסף שלהם, את הצרכים, את הכישורים, את היכולות. כל אחד רוצה שיראו אותו, את האינדיבידואל, ויתנו לו מענה מותאם לצרכים שלו. ובטח אם אנחנו מסתכלים על הדור הצעיר, הרבה פעמים התחושה היא שכל מה שנותנים לכלל, מסלולים לכלל, תמריצים לכלל, תגמולים, זה בהכרח מפספס אותי, אוקיי? זה כבר נהיה משהו שהוא סוג של מובן מאליו, ולכן התפיסה היא לייצר פרסונליזציה בכל מה שאנחנו מציעים לפרט. הדבר השלישי שאני מדברת עליו זה תפיסת הטלנטים. אני חושבת שהיום בצבא אנחנו די יודעים מי הם הכוכבים. האתגר הוא לא בלזהות אותם. האתגר שלנו כצבא זה לזהות איפה הטלנט של כל אחד, איפה התשוקה, איפה, באיזה סוג של משימות ופרויקטים, אנשים קמים בבוקר ואומרים, וואו, איזה כיף לי, איפה הם חווים הצלחה. זה האתגר שלנו, זה בעצם המטרה שלי, ואני חושבת שברגע שכל אחד ירגיש שהוא הרבה יותר טלנט, הרבה יותר מצליח ופורח, הוא גם ייהנה יותר, הוא גם ירצה להישאר יותר. וגם אנחנו כארגון נוכל להיות ארגון הרבה יותר אפקטיבי, וארגון מצוין, כי אם כל אחד הוא טלנט, אז אנחנו ארגון מצטיין. ולא רק ה-10% טלנטים, וכל השאר הם בינוניים. והדבר האחרון זה הסיפור של תפקיד המפקד. אני חושבת שבמסגרת התפיסה, המפקד חייב לבוא מתוך state of mind של מנטור. זה לא אומר שאני מלמדת מפקדים להיות מנטורים, טהורים, וזה לא אומר שזה מה שאני מצפה מהם, אבל אני כן רוצה שהם יראו את האנשים שנמצאים תחתם, הפקודים שלהם, יראו אותם בצורה הוליסטית, כבני אדם, ושהם ידעו לנהל איזשהו שיח שהוא אחר, שיח ממוקד התפתחות, שמקשיב להתלבטויות, שמבין שאיפות, שמסתכל על הצרכים ומנסה להבין איפה הפרט נמצא, לאן הוא רוצה להגיע, ואיך ביחד בונים מסלול התפתחות שמביא אותך מ-X ל-Y. אוקיי? זה עניין תפיסתי. עכשיו, כל הדבר הזה, זה לא איזשהו מנגנון, זה לא איזשהו אקמול, זה לא איזה דף כזה שאני נותנת, ואני אומרת, חבר'ה, זה מה שתעשו. מדובר פה בשינוי תרבותי, שינוי בתחולות תפקיד, מה תפקיד המפקד ומה תפקיד המשען או הסגל בצבא. מדובר פה בשינוי של תפיסות, מדובר בשינוי של תהליכי עבודה. איך אנחנו מקבלים החלטות לגבי תגמולים, לגבי תפקידים, איך אנחנו משפצים אנשים. אני חושבת שכל התפיסה הזאת ככה מבוססת על growth mindset, שזה אומר איזושהי הבנה שאנשים צומחים, אנשים מתפתחים, והתפקיד שלנו כמערכת, הוא לאפשר את ההתפתחות הזאת.
ואי אפשר לדבר על שינוי תפיסתי בלי לגעת במנגנונים של work-life integration. עכשיו, זה משהו שהצבא לאורך השנים מאוד מאוד מתקשה בו. אני חושבת שגם התרבות הצבאית אצלנו בארץ, סוג של נכנסת גם לחברות אזרחיות ומחלחלת כלפי חוץ. וזה משהו שאנחנו רואים שבחוץ כבר מתחיל להשתנות, ואנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים את הדבר הזה גם בצהל. כי היום לדור הצעיר הדבר הזה הוא סופר קריטי. הם רוצים שיהיה להם חיים אישיים, הם רוצים שיהיה להם זמן לפנאי, הם רוצים שיהיו להם תחביבים וחברים, וגם, כן, גם אפילו הגברים, גם הלוחמים רוצים לגדל את הילדים שלהם. זה כבר לא מובן מאליו לצאת ליחידה סגורה ולחזור הביתה אחרי שבועיים. ולכן אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים מנגנוני גמישות. עכשיו אותם, זה לא קיצוני, זה לא שחור לבן, זה לא אומר שעכשיו כל הקצינים ביחידות שדה ייצאו פעמיים בשבוע מוקדם לאפטר. כנראה שזה לא יתאפשר. אבל גם הגמישות היא פרסונלית והיא דיפרנציאלית. יכול להיות שמישהו אחד צריך אפטר בשבוע, ומישהו אחר יגיד, וואלה, אני רוצה לעשות עכשיו תפקיד אינטנסיבי, בשטח, בשדה, משפיע מאוד, ואחרי זה אני רוצה תפקיד שהוא יותר במטה, ויאפשר לי איזון. הסיפור הזה גם של האינטגרציה וגם של האיזונים, הוא מאוד אינדיבידואלי, ואני חושבת שהאתגר שלנו הוא ככה, לנסות להפחית מנגנונים של תרבות הסבל, ולנסות לייצר כמה שיותר מנגנוני גמישות. והדבר הנוסף הוא הרחבת מושג התמריץ. קודם כל אני אגיד שאנחנו הרבה פעמים מתמרצים אנשים בצבא בגין הישארות. זאת אומרת, אנחנו נותנים איזשהו תמריץ, כמו לימודים, כמו רכב או תמריץ כספי, אבל אנחנו גם מבקשים מהפרט להתחייב עכשיו קדימה אל מול התמריץ הזה. ואנחנו צריכים למצוא דרכים שבהם אנחנו יכולים לתגמל אנשים גם בגין ההישגים שלהם, להראות להם שהם מצוינים, וגם אם הם לא רוצים להישאר, לא תמיד לקשור את זה קדימה. ובהקשר הזה יש לנו המון המון סוגים של תמריצים, ואנחנו צריכים להרחיב את המושג הזה של מה זה בכלל תגמול, מה זה תמריץ. זה לא רק תמריץ כספי, זה לא רק לתת למישהו רכב. יש פה הכשרות שאנחנו יכולים לשלוח אנשים, אנחנו יכולים לייצר מנגנונים של מנטורינג, ומנטורינג הפוך. אנחנו יכולים גם לעסוק בעצמה ומיתוק של כל מיני קצינים שהם נגיד רבי סרנים בכירים, שהם לא בהכרח מתקדמים לסגן אלוף, ואנחנו רוצים להעצים אותם. אנחנו יכולים גם לתמרץ באמצעות הגמישויות האלה של work-life integration, וגם כשאנחנו מסתכלים על הניידות וסביבת העבודה של הפרט. עכשיו, עוד פעם, לא תמיד יש לנו משאבים, ויש שנים שבהם אין לנו כמעט בכלל משאבים, אבל עדיין, כשאתה רואה את מושג התגמול בצורה רחבה ופרסונלית, אתה יכול לייצר הרבה יותר גמישות. ופה אני מגיעה ככה לשקף המסכם לפני שאני עוברת לפרקטיקה, וזה המודל שאני קוראת לו מודל הניווט במרחב למיפוי צרכים. ובעצם מה שהמודל הזה מנסה לעזור לנו זה להבין איך אנחנו ניגשים לדבר הזה, איך אנחנו יודעים מה הפרט רוצה, מה הפרט צריך. אז בעצם זה איזה סוג של פורמט לשאלון, שבו אני שואלת את הפרט, תגיד, כשאתה מתלבט, האם אתה נשאר בצבא או שאתה משתחרר? סביב איזה תחומי חיים אתה מתלבט? מה הכי מעסיק אותך? בוא תגיד מהם שלושת הדברים הכי קריטיים שמשפיעים על ההתלבטות שלך. עכשיו, קודם כל, כשהפרט עושה את השאלון הזה, זה עוזר לו רגע לזקק ולמקד לעצמו מה הדברים הכי קריטיים לו, כי לפעמים הכל חשוב לנו. ואחרי זה, כשהוא בא והוא מדבר על הדבר הזה עם המפקד, עוד פעם, הוא עולה עוד רמה, יש פה עוד העמקה. כי אם נגיד מישהו אומר, וואלה, הדבר הכי חשוב זה תחושת משמעות, ואם אני לא מרגיש משמעותי בעשייה, אני לא אהיה פה. אז אנחנו יכולים לשאול אותו, אז מה זה משמעות בשבילך? מה זה תפקיד משמעותי? כי בשביל מישהו אחד זה להשפיע על ביטחון המדינה בצורה ישירה, להיות עם עסקים בשיניים בשדה, ובשביל מישהו אחר זה לפתח אנשים. אז גם הדבר הזה אנחנו צריכים לזקק. ומישהו אחר יכול להגיד, וואלה, הדבר הכי חשוב לי זה לאזן עם החיים האישיים שלי והמשפחה. וגם פה אנחנו יכולים לקיים דיאלוג, בין אם אתה נמצא בצבא ובין אם אתה באזרחות. אם הכי חשוב לך זה גם לאזן, אבל גם להיות בתפקיד משמעותי ומשפיע. איך זה מסתנכרן? ואיפה אתה מוותר? ומה הכי חשוב לך כרגע? ומה יכול להיות שאתה תיתן לו יותר מקום בעוד שנה או שנתיים? זאת אומרת, זאת איזושהי התחלה לשיח, שמתוכה אנחנו יוצאים להבנה של מה מרחב התפקידים שיכול להיות רלוונטי לי, ואיזה סוגים של תגמולים יכולים להיות רלוונטיים לי. כי אם הדבר הכי חשוב לי זה התפתחות אישית, אז יכול להיות שהתגמול הכי משמעותי עבורי זה שיצמידו לי מנטור או יועץ ארגוני כזה שעוזר ועושה לי תהליך של ייעוץ אישי. ומישהו אחר יכול להגיד, וואלה, יש לי מינוס בבנק, וזה עכשיו הדבר שהכי מעסיק אותי. ודווקא לא, אולי אני אתן את התמריץ הכספי
בלי שתפנו עד תמריצים הכספיים. אוקיי? אז זה המודל המארגן שבעצם איתו אנחנו ככה יוצאים לדרך. אז פה סיימתי את החלק התפיסתי, ולפני שאני אעבור למנגנון, אני ככה אסתכל אם היו לכם שאלות. אז אני פותחת לשאלות. אתם מוזמנים, אם יש לכם שאלות רגע על התפיסה, אז זה הזמן לשאול. לא סיפרתי. אז שירז שואלת איך הכל נוצר ומה היה הטריגר, שזה גם אנקדוטה מעניינת, לא יודעת אם דיברנו על זה. אני האמת יצאתי לחופשת לידה האחרונה שלי, וכשהייתי בחופשת לידה, התפקיד שלי, הקודם, של יועצת ארגונית של אגדי החזקה, קוצץ, וכשחזרתי, אז אמרו לי, טוב, בואי בינתיים, יש פה תקן, אי אפשר כאילו להעביר אותך, לפטר אותך, אז בואי תפתחי תפיסה חדשה של מה אנחנו יכולים לתת לאנשים שמשתחררים. בשער היציאה השני, שזה אומר אנשים שבעצם נניח עשו 10 שנים בצבא, הקריבו, נתנו, והחליטו בסוף שהם לא רוצים להישאר, או כי הם לא הולכים להתקדם לסגן אלוף, או כי הם הבינו שאין להם את האפשרויות להתפתח, או כי הם הבינו שזה לא מתאים לנו. בכל זאת, מתוך תפיסה של אחריות מרחיבה, אנחנו רוצים לדאוג לאנשים האלה, על העשייה שלהם ועל כל מה שהם כאילו נתנו להם, ולתת להם צעידה לדרך. מתוך הדבר הזה אמרתי, רגע, אני לפעמים, כשבן אדם משתחרר, זה שונה מפורש. פורש אני יודעת 1.5-2 לפני. מי שמשתחרר, אני לא יודעת שהוא הולך להשתחרר. לפעמים זה, הוא משתחרר עוד חודש, או שהוא משתחרר עוד 0.5 שנה, ולפעמים זה יכול להיות טוב, לא קיבלתי תפקיד, אני עוזב. ואז היכולת שלי לתת לו מענה היא מוגבלת, כי אני לא יכולה לעשות תהליך. אז אמרתי, לא, אני צריכה לגעת בו בכלל בצומת ההתלבטות שלו. והנקודת ההתלבטות היא בדרך כלל משהו כמו שנה לפני נקודת ההחלטה. ואם אני נוגעת בו בנקודת ההתלבטות שנה לפני, אני יכולה גם להשפיע על ההתלבטות. זאת אומרת, אם הוא לא... איך את יודעת שאני חושבת שזה רלוונטי פשוט לארגונים עסקיים, לזהות ובזמן מתי אנשים מתלבטים על הנושא של עזיבה, אז איך ידעת שכאילו זה שנה? אז זה משהו שחקרתם? קודם כל, אנחנו כן חקרנו ודיברנו ועשינו שיחות חתך ורעיונות לפני שיצאתי לדרך, אבל בצבא זה יותר קל, כי בצבא כל 2 אנשים זזים. לחצי שנה לפני, יש רעיון אופק שירות בדרך כלל, ואז באים ומראיינים אותך ושואלים אותך מה אתה רוצה. אבל החצי שנה הזאת זה לא בדיוק 0.5 שנה, ולפעמים זה פחות, זה כמה חודשים לפני, ואנחנו יודעים שאנשים לא מחכים לנקודה הזאת, זה כאילו כבר too late. כמו שקורה עם השובים, דרך אגב, בארגון עסקי, כאילו אף אחד לא מחכה לזמן המשוב או לזה בשביל השיחה עם הנהל. דברים קורים גם בחיים. נכון, נכון. ואז אמרנו שסדר גודל של שנה נראה כמו פרק זמן סביר, כי אם בתוך 2 נכנסת לתפקיד, ואתה ככה בחצי השנה הראשונה... ודאי זה השערה. כן, בדיוק, בדיוק. ואז אתה בחצי השנה הראשונה או בחודשים הראשונים נמצא בלמידה ובהתכווננות אל מול התפקיד, אני מניחה שככה כשיש לך כבר שנה לפני, אתה מתחיל להיות בשל ומתחיל להסתכל כאילו מה יהיה איתי קדימה ומתחיל להתעניין. כשראיינתי קצינים כשהם היו הרבה זמן לפני, נגיד 2 לפני, 1.5 שנה, הם כאילו עוד לא היו שם, הם לא היו בהתלבטות. ואני יודעת שחצי שנה לפני זה כבר too late, אנחנו כבר תוצאתיים כמערכת. אז זה בערך, אנחנו לא לוקחים כאילו זמן מדויק, אלא אנחנו מסמנים אוכלוסייה רלוונטית לתהליך, שהתהליך אגב לוקח כחצי שנה, אז זה אומר כל מי שצריך לקבל החלטה בחצי השנה הקרובה הוא לא רלוונטי לתהליך. ואז כל מי שבעצם נמצא לפני, יש לו יותר מחצי שנה, בפוטנציאל הוא רלוונטי והוא יכול להיכנס ולבחור להשתתף בתהליך. אוקיי, יש עוד שאלות? אז אנחנו התחלנו, קודם כל, התפיסה כתפיסה, מבחינתי, אתה יכול להכיל אותה לכל מי שמשרת תחתיך. זאת אומרת, זה איך אתה מסתכל על אנשים, באיזה סוג של שיח אתה מנהל איתם. כרגע, בתוך הפיילוט הראשון שעשינו בשנה שעברה, התרכזנו בקצינים בדרג הסרן, אוקיי, סרן ביחידה הנדסית, וסגן סרן ביחידת שדה ששייכים לחיל בו אני משרתת היום, חיל הטכנולוגיה וההחזקה. בעיקרון, אנחנו יכולים להכיל את זה על כל הקצינים, אנחנו יכולים להכיל את זה גם על נגדים, גם על אזרחים עובדי צהל וגם על חיילים, אבל זה עניין של משאבים, זה צורך זמן, זה צורך קשב, ולכן זאת החלטה פיקודית, במי אני מתמקד קודם, כשאני מתניע את הדבר הזה, כמו כל תהליך ארגוני,
אנחנו צריכים לבחור את אוכלוסיית היעד שאיתה מתחילים. ואני חושבת שגם מה שראינו זה שברגע שהמפקדים מטמיעים את התפיסה ומבינים את הכלים, השיח שלהם משתנה. גם הסגנון הפיקודי שלהם משתנה, והם כבר מנהלים את זה עם עוד כל מיני אנשים שנמצאים במרחב. זה לא רק הקצינים הספציפיים שנמצאים איתם, כי יש פה עניין שהוא תפיסתי. תפיסת עולם לגמרי. כן, כן. מין סגנון ניהולי כזה, שלוקחים איתם למקומות אחרים. בדיוק. אז איך הכל משתלב? השלב הראשון הוא רתימת מפקדים. הם צריכים להיות באונרשיפ על התהליך הזה. זה לא משהו שאני יכולה להביא מבחוץ ולהגיד, יאללה, בואו רצים, אני מביאה לכם כלים ובואו נעשה תהליך. הדבר הראשון זה שמפקד, אוקיי, זה מנהל ארגון, ברמת אלוף משנה ומעלה, אומר, וואלה, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה להטמיע את זה. יש פה מנגנון, יש פה תפיסה, זה לא רק פיתוח מפקדים, זה לא רק ייעוץ קריירה לפרט, אלא זה משהו מאוד מאוד רחב. ולכן המפקדים צריכים לקחת בעלות על התהליך. ולכן השלב הראשון זה להסביר להם, לענות על שאלות ולעזור להם ממש גם לבנות תהליך מותאם ליחידה שלהם. זאת אומרת, יש פה איזשהו קונספט ותפיסה, אבל לכל יחידה שבה נגיע, אנחנו נייצר מנגנון שמותאם אליה, להקשר ולתרבות הארגונית, כמו בכל תהליך ארגוני שלא נעשה. השלב השני בתוך תכנון התהליך זה לבחור את האוכלוסייה למיקוד. כן, שירז. סליחה, אפשר לשאול, בטח היו גם התנגדויות, לא? אם את יכולה לספר קצת על ההתנגדויות שלו בדרך? כן, בטח. כי כולנו עוסקים בלרתום מנהלים, מפקדים, אז... היו לא מעט התנגדויות, בטח בשלב הזה ההתחלתי של פיתוח התפיסה, אז אחד ההתנגדויות הנפוצות זה, מה זה תוכנית לפי בקשתך? מה זה חליפה אישית? זה לא עובד ככה? בצהל זה קודם כל צורכי המערכת, וזה לא יכול להיות, אנחנו גם לא יכולים לתת לכל אחד מה שהוא רוצה. זאת אומרת, היה המון המון פחד אצל המפקדים מאיבוד השליטה. כי הם המערכת, והם חייבים כאילו לשלוט, והם צריכים להגיד לאנשים לאן הם הולכים. והם סוג של מבטרים על השליטה הזאת בתוך התפיסה. וגם הסיפור של לא להחצים אנשים. מה זאת אומרת? אני לא יכול, יש לי הגבלות, יש לי אילוצים, משרד הביטחון, טי-טי-טי, אני לא יכול לתת למישהו תמריץ של 5,000 שקל ולא להחצים אותו קדימה. אני לא יכול להוציא מישהו ללימודים ולא להחתים אותו. אז עוד פעם, זה היו סוג של התנגדויות בתחילת הדרך, שעזרו לנו גם לקייל את התהליך. ההתנגדויות הן נורא נורא חשובות, כי הן באות מהבטן, ואני עוד פעם, אני חושבת עליהן לא רק התנגדויות, אלא כקולות אמיתיים מהשטח שאומרים, רגע, משהו פה לא מותאם, לא בטוח שזה יעבוד, צריך לחשוב על זה עוד פעם. אז אני חושבת שכל התנגדות שהייתה או שעלתה, עזרה לנו רגע לקייל, ועזרה לנו לדייג, ועזרה לנו להתאים. אבל ההבנה המרכזית הייתה שאנחנו לא יכולים להמשיך במה שעשינו עד עכשיו. כאילו, זה לא עובד לנו, אנחנו צריכים משהו אחר. אז יכול להיות שלא בדיוק ככה, יכול להיות שצריך לעשות אולי לקייל ולהתאים, אבל צריך לעשות משהו אחר. אני חושבת שזה, עוד פעם, כאילו אני ציפיתי להתנגדויות, אבל אז בתחילת הדרך הופתעתי מהעוצמה של ההתנגדות, כאילו הרגשתי שזה הוציא לי את כל הרוח מהמפרשים, כאילו זרקו אותי מכל המדרגות, אמרו לי, את חי בסרט, זה לא יקרה. ואז מאחורי הקלעים, פתאום הבנתי שדווקא זה כן מעניין. יש פה גם סגנון פיקודי או סגנון ניהולי, של איך אנשים מנהלים את האנשים שלהם. המפקדת שלי המקצועית אמרה לי, תקשיבי, הם בודקים אותך כמו שבודקים אבטיח, דופקים עליו ולראות איזה קולות זה עושה. רואים שאת לא נשברת, אז יש פה גם איזה אלמנט כזה. אני לא יודעת אם זה רק בדיקת גבולות, או גם לראות עד כמה את בטוחה במה שאת מביאה, עד כמה את עומדת מאחורי האג'נדה המקצועית שלך, וגם יש פה איזו אמירה שאומרת, טוב, לכי תעשי תחום, לכי תעשי שיחות חתך, תעשי איזה, תוכיחי, אל תביאי רק מבחוץ, וכל מיני תפיסות ומחקרים מבפנים, אני רוצה שתעשי את העבודת שטח, ותביאי לי קולות מלמטה. ואני חושבת שכשהבאתי את הקולות מלמטה, הציטוטים היו כל כך חזקים, האמירות היו כל כך משמעותיות, שזה יצר איזה שיפט, ואני חושבת שגם המציאות פתאום התחילה לבעבע. יותר ויותר אנשים שמבקשים להשתחרר, בדרגים שאנחנו לא כל כך היינו רגילים לראות אותם, בכמויות כאלה, אז זה משהו שעוד פעם, זה מגיע מכל מיני כיוונים, כל מיני תהליכים, לפעמים אתה לא תמיד יודע למה וכמה, איך זה קרה, שהכל כאילו מסתנכרן, אבל בסוף הצלחנו לשכנע. עשיתם סוג של פיילוט, והוא היה מוצלח. וכמו שאתם, ברגע ששומעים
קולות מהשטח עצמו, נכון. שומעים דברים מסוימים, זאת אומרת, נכון. אתה לא יכול להתנגד יותר, כאילו... נכון, וגם עוד פעם אני אומרת, ההתנגדויות יכול להיות נכונות, אבל אנחנו צריכים לעשות משהו. כן. אז יש לי פה איזה תפיסה כזאת, ובואו נראה איך עושים את זה אצלכם, אין לי את כל הידע. כן. זאת אומרת, אני מביאה את התפיסה, ואז אנחנו מתאימים ותופרים ומייצרים... זה חלק נורא חשוב את מה של תהליך, כאילו לבוא עם כן. גמישות, עם ידע ומקצועיות, אבל מידה מסוימת נכון. של גמישות ובחירה. נכון. נתת להם גם בחירה. כן, בגלל זה זה נקרא בוחרים דרך, כי בסוף אני חושבת שאלמנט הבחירה הוא קריטי בכל שלב בתהליך. אם אתה לא בוחר, אתה לא יכול לעשות תהליכים כאלה, זה תהליכים רכים, וזה לא משהו שאתה יכול להוריד בפקודה. אז אני אמשיך? לא, תמשיכי להפריע, זה נהדר. אז השלב השני בעצם זה לבחור את האוכלוסייה שבה אנחנו מתרכזים, כשאנחנו נכנסים לשלב ההטמעה. אז מי הם המשתתפים שבהם אנחנו מתרכזים? ומי הם בעצם המפקדים שמובילים את התהליך, מי הם המנטורים שלנו, המפקדים שמפתחים. ויש פה כל מיני סוגיות שאפשר להסתכל עליהן, וכל יחידה יכולה להחליט להתמקד באוכלוסייה אחרת, וזה ישפיע מאוד על עיצוב התהליך. אנחנו בחרנו את דרג הסרן, כי הרגשנו שזה הדרג שבו הם נמצאים בנקודת התלבטות קריטית, ושם אנחנו חייבים לתת פוש כדי להשאיר את הטובים איתנו. וכשחשבנו מי יהיו המפקדים, אנחנו בתוך הפיילוט הראשון התרכזנו בדרג הסא"ל, מתוך הבנה שהסא"לים, הסגני אלופים, הם יותר בוגרים, הם יותר בשלים, יש להם ראייה יותר מערכתית ויותר רחבה, והם גם לא נמצאים בחיכוך היומיומי עם הסרנים, זאת אומרת, זה שני דרגים מעל. והשלב הבא, זה רגע אחרי שמפינו את האוכלוסייה, זה לייצר איזשהו מרחב תמרון לתהליך, להגיד, אוקיי, אם בחרתי את האוכלוסייה, בוא נסתכל רגע, מה מפת התפקידים הרלוונטית עבורה? מה אני יודע שהולך להתפנות, ומה אני חושב שאולי יתפנה? מה בתוך החיל יכול להיות רלוונטי בתוך היחידה שלי אין-האוס, ומה יכול להיות רלוונטי בכל צהל? כי וואלה, צהל זה הארגון הכי גדול במשק, עם ההזדמנויות הכי גדולות להתפתחות קריירה. אז אנחנו צריכים לנצל את המשאב הזה, כי גם אם בתוך החיל אין לי משהו רלוונטי להציע לו, יכול להיות שבמקום אחר הוא יפרח והוא יהיה טלנט. והמוביליות הזאת, המעבריות, היא קריטית. והדבר הנוסף שהכנסתי זה הסיפור של איך אנחנו בכלל מסתכלים על העיסוקים. האם אנחנו מנתחים עיסוק רק בהיבטים של מה הם צורכי המערכת, איזה ניסיון נדרש, איזה כישורים, או אנחנו גם מסתכלים על מה יוצא לפרט מזה, מה התפקיד נותן לו, איזה כישורים זה מפתח לו, איזה יכולות, איזה אתגרים, איזה סיפוק הוא יחווה, ואיך זה יהווה עבורו קפיצת מדרגה לשלב הבא. בין אם זה בצהל ובין אם זה באזרחות. והדבר השני זה מפת המשאבים. איזה תקציב אני שם לתהליך, כי בסוף הסדנאות או הכשרות עולות כסף. איזה סוגי תגמולים בכלל יש לי, גם השנה, גם ביחידה וגם בכלל, ואיזה תקציב אני יכול לתת לתגמולים. זאת אומרת, זה מרחב התמרון שלי, מה אני יוצא לדרך. השלב הבא זה בעצם לקחת את המפקדים שסימנו אותם, המנהלים שלנו, בשני דרגים מעל האוכלוסייה, ולקחת אותם להכשרה. אני בתוך הפיילוט עשינו הכשרה חד יומית, כי בצבא נותנים לך את היום האחד, ובו אתה צריך להספיק הכל, וזה לא בדיוק עבד, ולכן עכשיו כשאנחנו מרחיבים, אנחנו מדברים על הכשרה שהיא דו יומית, ובה אנחנו עוסקים קודם כל בשינוי המיינדסט של המפקד כמפתח, והתפיסה של... של מנטורינג, ומה זה growth mindset, ואיך אני מפתח אנשים, ואנחנו מדברים גם על מאפייני הדור הזה, ומה הוא מצפה, ועוסקים בהקשבה, והקנייה של מיומנויות הקשבה, וגם נותנים כלים שחלקם מעולם המנטורינג, שבעצם עוזרים למפקדים לפתח את האנשים שלהם. אנחנו בנינו כל מיני פורמטים, יש לנו כל מיני שאלוני אבחון, ואת כל הכלים האלה, המפקדים מקבלים בתוך ההכשרה, והם גם מתנסים בזה, הם מתרגלים את זה על עצמם, ואחרי היומיים האלה יוצאים יותר מוכנים לתהליך. אז אחרי שהכנו את המפקדים בתוך הסדנאות האלה, אנחנו בעצם לוקחים את כל פוטנציאל המשתתפים הרלוונטי לכנס שבו אנחנו מסבירים להם על התוכנית, מה זה מצריך מהם ומה זה נותן להם, ומאפשרים להם לבחור בהשתתפות. הם צריכים לעבוד פה, הם צריכים להיות אקטיבי בתוך התהליך. גם אנחנו מדברים היום על זה שהפרט, הוא חייב להיות אקטיבי בתהליכי ההתפתחות שלו ובבניית הקריירה שלו. אחרת הוא הופך להיות לא רלוונטי. ולכן הם צריכים לבחור להשתתף. ברגע שהם בוחרים, הם מקבלים שאלונים לאבחון אישי.
חלק מהשאלונים זה שאלונים שאני פיתחתי, וחלק מהשאלונים זה שאלונים שאנחנו לקחנו מחברה אזרחית, אנחנו עובדים עם חברת קונקשן, ואני בחרתי להשתמש בשאלון שלהם שנקרא מזהה המוטיבציה, שבעצם עוזר לנו להבין מה מניע את הפרט, איפה התשוקה שלה, שלו, סביב איזה משימות הוא מרגיש שהוא נמצא בחוויה של כאילו הצלחה ומוטיבציה מרבית. שאלון נוסף זה השאלון של צרכים בתחומי חיים, מה שראיתם לפני זה, המפה הזאת, שבו אני שואלת, מה הם תחומי החיים שמשפיעים על החלטה של חיים להישאר או לצאת? שאלון נוסף זה שאלון כישורים וחוזקות, שבעצם זה מבוסס על שיטת החקר המוכיר ועל פסיכולוגיה החיובית, שבו אני מנסה להבין מהם המשאבים שהפרט מגיע איתם, איזה ניסיון וידע וכישורים וחוזקות הוא מביא איתו, ומתי כל הדברים האלה מתאפשרים ובאים לידי ביטוי, באיזה סביבה, עם איזה סוגים של מפקדים, באיזה סוגים של משימות, מתי הוא פורח. ביחד עם המוטיבציות אנחנו מנסים לייצר לכל אחד איזושהי תמונה הוליסטית על עצמו. אז אחרי שהוא עונה על כל השאלונים האלה, הוא בעצם מגיע לסדנה, סדנת ג'וב קרפטינג, עיצוב עיסוק. ופה בעצם יש פלטפורמה הקבוצתית, שבמהלכה אנשים עובדים על הצרכים שלהם, ומדייקים ומחדדים, ועל החוזקות ועל המוטיבציות, משותפים. ובסוף של הסדנה הזאת הם צריכים לצאת עם איזשהו מתווה לתוכנית התפתחות אישית, מקצועית, תעסוקתית. כל אחד אמור להבין רגע לאן הוא רוצה להגיע, ולחשוב איך הוא יכול להגיע לשם. עם התוכנית הזאת, הוא מגיע בעצם לפגישת מנטורינג עם המפקד, פגישת פיתוח, וזה בעצם הלב ליבו של התהליך. בפגישות מנטורינג אנחנו קיימנו בין 2-3 פגישות בתוך כל התהליך, בעצם מתנהל שיח שהוא אחר. בפגישה הראשונה, הייתה שאלה? לא. אוקיי, אז הפגישה הראשונה בעצם מוקדשת להעמקת ההיכרות סביב הצרכים, סביב החוזקות, סביב המוטיבציות, והשיח הזה מאפשר גם לפרט לדייק עבור עצמו וגם למפקד להבין רגע את הפרט, לראות אותו בצורה רב-מימדית והוליסטית, להבין רגע איפה יש פערים, איפה יש סתירות, וגם לפעמים לעלות על דברים, כל מיני תפיסות שיש לו, שהן לא בהכרח נכונות. ובפגישה השנייה בעצם, או השנייה והשלישית, מתחילים כבר לעבוד על התוכנית התפתחות, גם לטווח הקצר, אבל גם לטווח הארוך, בין אם בצהל ובין אם באזרחות, כי אם אני יודע מה הפרט רוצה להיות באזרחות, ואני אפתח אותו לשם, אני אתן לו משימות ופרויקטים, ואפתח לו ידע וכישורים לשלב הבא שלו באזרחות, הוא לא כל כך ימהר לברוח, כי הוא לא יפסיד בזה שהוא נשאר איתי בצבא, הוא יבין מה הערך שהוא מקבל מהתפקיד. וזה בעצם השילוב. אחרי שהפרט עובר את התהליך הזה עם המפקד, כן. את מכירה את מה שעשו, מכירה נגיד בג'ולט? כן. את מכירה? תסבירי. שהם אמרו, אוקיי, אנחנו, במובן קצת אחר, אמרו, אוקיי, אנחנו יודעים שאתה תהיה פה שנתיים שעות, ובוא נפתח את זה. בוא נפתח את זה שאתה כבר רוצה להיות פרודקט מנג'ר, ואתן לך את כל הכלים, גם אם זה לא יהיה פה. כאילו הם היו סבבה עם זה, עם זה שזה לא יהיה פה, וזה היה ככה איזשהו סוויץ', אז זה דומה למה שאתה אומר. זה בדיוק כזה, זה בדיוק כזה. כי בתחילת השיחה אמרת שחלק מהמטרה שלכם כן הייתה להשאיר את הטובים והמתאימים, אבל מצד שני, מתוך התפיסה של אחריות מרחיבה לאלה שגם עוזבים, אני רוצה לתת להם את הכלים. ואני רוצה שהם יהיו השגרירים שלי, והם בסוף אנשי המילואים שלי, ואני רוצה שהם ייצאו את התחושה של וואלה, הם קיבלו את המקסימום, כי הם גם נותנים, אז אני רוצה שהם גם יקבלו. ואגב, זה גם אחת מההתנגדויות, מה אני אתן תמריץ או הכשרה למישהו שיעזור אותי? בדיוק. וקצין החייל הראשי בתקופה שבה, שבעצם ככה התניע את הדבר הזה, אמר, כן, גם אם הוא עוזב אותי, אם הוא מעולה, ואני רוצה לתגמל אותו, אני אתגמל אותו, גם אם הוא ילך, אני מגיע לו. אנחנו לא יכולים להסתכל רק על ההישארות, רק על הקדימה, אנחנו צריכים גם לראות את האחורה ואת מה שהפרט נתן. אנחנו רוצים שהם יצאו מוכנים יותר לעולם העבודה, עם כישורים ויכולות. אז זה גם מתחבר, ושוב, אני אומרת, אנחנו לא יכולים לקשור אותם 10 שנים קדימה. אז אנחנו צריכים לראות איך כל פעם אנחנו נותנים להם את הקפיצת מדרגה לשלב הבא שלהם. וככה זה בעיניי הדרך שבה אנחנו מייצרים סוג של win-win. יש פה שאלה בצ'אט, האם את מצפה להתניע את התהליך הזה בשלב ראשון רק בחלק טכנולוגיה והחזקה? אני
התחלתי בחילת טכנולוגיה והחזקה, באמת זאת שאלה טובה, כי זה התחיל לייצר הרבה בז ועדים, ואני חושבת שהצגתי את התפיסה כבר בהמון המון יחידות, גם בזרוע היבשה וגם בפרקליטות ופיקוד העורף וחיל הלוגיסטיקה וגם באמן. יש המון המון יחידות שככה ראו את הדבר הזה, ויש התעניינות בזה בכל צהל, ולא מזמן החליטו שהולך להיות תקן, סרן רמת בוחרים דרך, שהולך להטמיע את זה צהלית. וואו. אז כן, זה חידוש, ואנחנו הולכים לכיוון הזה, והרמטכ"ל גם סיכם שהוא רוצה לראות מנגנונים, דוגמת בוחרים דרך, בכל אגף וזרוע בצהל. אז עוד פעם, כל אחד יטמיע את זה בהתאם להקשר, בהתאם לאתגרי היחידה, אבל בסוף אנחנו כן צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים win-win, ומטייבים את ההתאמה בין הפרט והצרכים והשאיפות והרצונות שלו לבין הצרכים של המערכת. זה חייב להיות בחפיפה כמה שיותר גדולה. אז איך בעצם נוצרת החפיפה? זה קורה בדיוני אינטגרציה. בדיון אינטגרציה מגיע סגן אלוף שבעצם עשה את כל התהליך הזה עם הפרט. הוא מגיע למפקד יחידה בדרג העלם, ככה לפחות זה היה אצלנו בפיילוט, והוא מציג רגע את כל התמונה ההוליסטית. ואז אנחנו יושבים ביחד וחושבים ביחד עם קצין משען או סגל וגורם מדעי התנהגות, ומנסים לייצר לכל אחד תוכנית התפתחות אישית, שמסתכלת גם על האפשרויות הקיימות בארגון, אבל גם על האפשרויות המתהוות. ויש פה דוגמה, יש פה קצין אמיתי מתוך הפיילוט, זה לא השם שלו ולא התמונה שלו, אבל ככה נראה האבחון של הפרט בראייה הוליסטית. אנחנו מבינים שמתוך האבחון יש פה כל מיני צרכים שעלו, גם הסעל בעצם מסביר מה המשמעות של כל דבר, הוא מספר על המוטיבציות שעלו מתוך מזהי המוטיבציות, ולמה הקצין סידר אותם כמו שהוא סידר אותם, מה הכישורים והיכולות, בעצם זה התמקדות בסקילס, אוקיי, שיש לפרט, קצת מידע מתוך החווה, קצת מתוך הסוציומטרי, פחות ציונים, אבל יותר רגע להבין חוזקות חולשות, מה הוא רוצה להיות כשיהיה גדול, זה השאיפות שלו, מה היעדים שלו, איזה סוגים של נגיד תפקידים מושכים אותו או מעניינים אותו, וגם יכול להיות איזה סוגים של תגמולים יכולים להיות רלוונטיים. ואז אנחנו בעצם בונים תוכנית התפתחות. זה משהו שהוא עוד פעם, זה התוכנית של הפרט, ואנחנו עוזרים לו לבנות אותה. זאת אומרת, הוא לוקח אחריות על הדבר הזה, זה לא אנחנו מכתיבים לו מלמעלה למטה, אלא זה שלו. אז אנחנו מבינים, למשל, שאחד מהיעדים המקצועיים של איתי, זה להפוך לאוטוריטה מקצועית שמשפיעה בתחומה. זה משהו שכאילו מניע אותו, כשהוא מרגיש שהוא כאילו אוטוריטה ומתייעץ איתו, אז הוא נמצא כאילו בתשוקה, והוא מרגיש שכל החוזקות שלו באות לידי ביטוי, ולכן אנחנו אומרים, אוקיי, אז איך אנחנו נאפשר לו להגיע לזה? ניתן לו לצבור ידע בפרויקטים, ונגיד לו שעוד חצי שנה אנחנו נותנים לו להוביל לבד פרויקט משמעותי. אז אנחנו אומרים, מי השותפים שלו, מי יכולים לעזור לו בדרך, ואיך תראה הצלחה, ומה הלוז ואבני הדרך. ויש פה עוד איזשהו, נגיד, יעד של פיתוח ידע בתחום של הנדסת אנוש. אז יש איזשהו קורס שאנחנו יכולים להמליץ לו לצאת. אגב, אם יש לי, נגיד, משאבים, אני יכולה גם לממן לו את הקורס הזה. אם אין לי משאבים ואין לי יכולת לצאת להתקשרות, אז אני יכולה לעזור לו להבין איפה קיימת הכשרה כזאת. אני יכולה גם לעזור לו בזה שאני שולחת אותו להכשרה, אני משחררת אותו ואני אומרת לו, תקשיב, אתה תרשם לקורס, וכל יום רביעי בשלוש אתה יוצא להכשרה. ואני נותנת לך גם משימות שהן בעצם מאפשרות לך להביא את הידע הזה לידי ביטוי, או מייצרת לך כל מיני פלטפורמות שבהן אתה יכול להתפתח ולצבור את הידע הזה ולהתחכך. אז נגיד פה למשל הקצין הזה לא בהכרח צריך להתקדם בשנה הזאת, הוא לא הולך להתקדם, אז אני אפילו לא מדברת איתו כרגע על תפקידים. יש פה עוד נגיד דוגמה של קצינה מהשדה, ש... בין השאר היא בכלל לא יודעת מה היא רוצה להיות כשהיא תהיה גדולה, וזה משהו שמאוד מעסיק אותה, כי היא מרגישה שהיא מבזבזת הזמן. אז אחד מהדברים שאמרנו זה, אנחנו נשלח אותה למשל לייעוץ תעסוקתי במדור מפנה, בצהל יש לנו כמה גוף שנותן בעצם שירותי ייעוץ תעסוקתי, ומתוך הדבר הזה יכול להיות שהיא תבין מה היא רוצה ללמוד, יכול להיות שהיא תצא גם ללימודים דרך הצבא, ויכול להיות שהיא גם תישאר אחרי שתסיים את הלימודים, היא תגיע לגוף אחר, למערך אחר, או אפילו אצלנו בחיל, והיא תמשיך לשרת. אז זה כמה דוגמאות לתוכנית התפתחות. כן. יש פה שאלה, אם את רואה את זה קורה גם ביחידות מבצעיות, ו-
ולא רק ביחידות מקצועיות כמו יחידות טכנולוגיות, כי אומרים פה, האם ביחידה מבצעית יש פחות אפשרויות התפתחות? אז זו שאלה מצוינת, כי כמו שאמרתי ככה בהתחלה, חצי מהמשתתפים בפיילוט היו ביחידה הנדסית, וחצי מהם הגיעו מהשדה. בעצם קציני טכנולוגיה והחזקה בגדודים. אז נכון, יכול להיות שמבחינה מקצועית אין שם המון המון אפשרויות, אבל אני חוזרת להתחלה ואני אומרת שהתפתחות היא מאוד פרסונלית. אז יש מישהו שיגיד, וואלה, מבחינתי התפתחות זה ללכת בתוך כדי שירות, ללמוד לימודי הנדסה. אל תממנו לי, אל תשלמו לי, אבל תדעו שיומיים בשבוע בערב אני נוסע ואני לומד לימודי הנדסה, וזה מבחינתי התפתחות. ומישהו אחר יגיד, וואלה, אני רוצה להגיע ליחידה מיוחדת ואני רוצה להיות בשלדג, קצין טכנולוגיה והחזקה, וזה התפתחות בשבילי. ומישהו שלישי יגיד, וואו, אני מעניין אותי להיות ב, לא יודעת, בעולם תוכן אחר. זאת אומרת, זה משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי, ואנחנו לא יכולים לדעת מראש מה זה התפתחות עבור כל אחד. מישהו אחר יגיד, אני צריך חניכה, יש לי פער בידע, ואני מרגיש שאני לא מצליח להשפיע על המגד, ואני לא מצליח להשפיע על המנפאים, ואני צריך תוכנית חניכה הרבה יותר משמעותית. אז זה קודם כל. חוץ מזה, אני חושבת שגם ביחידות השדה אנחנו צריכים לעשות את התהליך הזה, גם עם המנפאים, גם עם הממ"מים, כי הרבה פעמים הם רוכשים המון המון כישורים, פיקודיים וניהוליים, והם לא יודעים לתרגם את זה לאזרחית. ובעצם פה אני לוקחת את המפקד, ואני מושיבה אותו עם הפרט, ואני עוזרת לו גם בכלל להבין איזה כישורים ויכולות יש לו, ולמול הדבר הזה, איזה אפשרויות נפתחות בפניו, גם בצבא, וגם באזרחות, גם באגב זרוע היבשה, יש כל מיני תוכניות שעושים לממפאים, שלוקחים אותם ל-8200, ולוקחים אותם לאיזה קורס כזה במחשוב, ונותנים להם כל מיני סוגים של סקילס, ומייצרים פלטפורמה למעבריות, ובעצם מרחיבים את סל הכלים שהפרט מקבל בתוך השירות הצבאי שלו. עוד שאלות? סבבה. אז יש פה כמה תובנות מהפיילוט, אנחנו ככה מתקרבים לסוף של השעה, אז אני אגיד ממש בקצרה, באמת יש איזושהי תחושה של שיח מערכתי והשראה לעולמות הסגל, כמו שאמרתי, מבחינת האנשים, יש פה תחושה שבעצם רואים אותי, אוקיי? אנשים אומרים שהשיח שנוצר פה הוא שיח מסוג אחר, מאוד פתוח. מישהו אמר גם, זה משהו שכאילו, אתה לא חושב על השאלות האלה ביום-יום, אתה זורם הרבה פעמים עם הזרם, אתה לא מקבל החלטות, ואתה מגיע לנקודה שבה כאילו, וואו, אתה אומר איפה הייתי, למה לא חשבתי על זה? ופה יש הזדמנות לדבר עם מישהו שאני מעריך, מפקד בכיר, ולהתייעץ איתו בצורה מאוד מאוד אמיתית. כשהשיח עוד פעם זה לא לשווק, זה לא לשכנע אותך איך תישאר בשירות, אלא באמת להסתכל עליך כפרט ולעשות תהליך ביחד איתך כדי להבין מה נכון עבורך. למשל, יש לנו קצין מתוך הפיילוט שהחליט בסוף שהוא משתחרר וזה בסדר, כי מה שהוא רוצה לא תואם את מה שיש לנו להציע, והוא רוצה להתפתח לכיוונים אחרים וזה בסדר גמור. ואני שמחה שהיינו איתו בתוך התהליך ועזרנו לו לגבש את ההחלטה ולצאת אפילו בצורה הרבה יותר שלמה. וגם המפקדים, זה חשוב לציין, שהם בעצם צריכים להקדיש המון זמן, והשיחות האלה עם האנשים, זה כל שיחה לפחות שעה וחצי. ואם יש לך 5 פקודים בתוך התהליך, שאתה צריך להיפגש עם כל אחד מהם פעמיים, במשך נגיד 30 שנה, זה הרבה מאוד זמן. אבל גם המפקדים הרגישו שהם הרוויחו. קודם כל הם אמרו שהם קיבלו יכולות ניהוליות מאוד משמעותיות, שיהפכו אותם גם למנהלים טובים יותר באזרחות. זה קודם כל. וגם כשאתה מסתכל כאילו על התפקוד שלהם, אז אחד אמר, מאוד אהבתי את זה, אפשר ליישר את הגזע לפני שהוא צומח עקום. כי הרבה פעמים הילדים האלה הם חושבים כל מיני דברים, הם בונים עצי החלטות, אם אז, מסתבכים, וכאילו מה שהם מדמיינים לעצמם לא תמיד תואם למציאות. וכשאתה מדבר איתם בנקודת ההתלבטות, לפני שהדברים יתגבשו, אתה יכול לייצר איזושהי פרספקטיבה יותר נכונה, לייצר מרחב אפשרויות רחב יותר. וגם כשאתה עושה את כל התהליך הזה בצורה שבה אתה קודם כל מתרכז בפרט, אתה יכול אחרי זה להביא לשולחן קבלת ההחלטות כל מיני אלטרנטיבות שהן הרבה יותר רלוונטיות, כי אתה יודע מה כל אחד צריך או מה כל אחד רוצה, או איזה סוגים של תפקידים בכלל מתאימים לו. ולכן אתה גם בעצם מטייב את התהליכים של קבלת החלטות. אנחנו מבינים שהשותפות פה בין מפקדים בסגל היא קריטית, זה לא תהליך שנגיד יועץ ארגוני מוביל, זה תהליך שמובילים מפקדים ושלהם, יש פה מנגנונים סגליים חזקים, זה חייב להיות מחובר למנגנונים ארגוניים, זה לא יכול
לרוץ בעצם בציר מקביל. גם כשאנחנו בנינו את התהליך הזה, את הפיילוט, אמרנו שאנחנו צריכים לסיים אותו לפני שמתחילים תהליכי קבלת ההחלטות, לגבי תגמולים ולגבי תפקידים, כדי שכל המידע שפה יוכל להזין את תהליכי קבלת ההחלטות. היו לנו גם דברים שבהם לא כל כך הצלחנו. למשל, בגלל שככה בהתחלה אנחנו הצגנו את התוכנית למשתתפים בצורה מאוד מאוד קצרה, כאילו היה לי איזה 10 דקות להסביר, אבל הבין מה זה. הם לא הצליחו להבין מה זה נותן להם, ומה הם צריכים לבקש, ומה המטרה בכלל. וגם בגלל שהכשרת המפקדים הייתה הכשרה יחסית קצרה, אז גם המפקדים לא תמיד היו מסונכרנים. והפערים האלה יצרו איזה חוסר הבנה, והיו חלק שאמרו, וואו, אני לא ידעתי שאני יכול לקבל פגישות ייעוץ קריירה, אני לא ידעתי שאני יכול לקיים שיח כזה. זאת אומרת, היה פה משהו שכאילו, היה פה הרבה יותר שונות, בגלל שלא היה תיאום מספיק חזק בהתחלה, ולכן כשאנחנו מדברים על ההרחבה, אנחנו מקדישים בכנס חשיפה עכשיו במקום 10 דקות, שעה וחצי, להסביר על התהליך, וגם מקדישים להכשרת המפקדים יומיים, כדי להספיק לעבור על כל הכלים האבחוניים, על הפורמטים, לתרגל ולסמלץ, כי יש פה שינוי תפיסתי, אי אפשר לעשות את זה ביום אחד. עוד דבר נוסף שככה שינינו זה הסיפור של עבודה בקבוצות, כי בעצם בפיילוט כולם הגיעו אליי ולפרקטיקן שלי לייעוץ קריירה, זה אגב גם היה נחמד, יש לי פרקטיקן שהוא בעצם יועץ ארגוני כבר המון המון שנים, עובד בפילאט בייעוץ תעסוקתי, ופשוט החליט לעשות תואר שני נוסף בפסיכולוגיה תעסוקתית, אז הוא עושה את זה פרקטיקום, אבל הוא היה יותר שותף לדרך מאשר פרקטיקן, כאילו בנינו ביחד, חשבנו מיכה ריזנפלד והתייעצנו, אז כאילו זה היה נורא נחמד. ואז הוא בעצם גם נתן יחד איתי את הייעוץ התעסוקתי, והבנו שהיה חסר לאנשים את הפלטפורמה הקבוצתית, לשמוע מה אחרים עוברים, ואיך הם חווים את זה, ומה קורה להם בפגישות עם המפקדים. זאת אומרת, הם אמרו, השיח הקבוצתי היה חסר להם, וגם כשחשבנו, רגע, איך אנחנו עושים עכשיו סקיילינג לדבר הזה? כי אני לא יכולה לעשות ייעוץ תעסוקתי, ייעוץ אישי אחד על אחד ל-50-200 אנשים. אמרנו, אוקיי, אז אם אנחנו עושים בסדנאות, אז אנחנו בעצם משיגים פה את שתי המטרות האלה. Yeah. גם עושים סוג של ג'וב קרפטינג וייעוץ קריירה, בתהליך שהוא קבוצתי, וגם מאפשרים את השיח הזה, שהוא לפעמים מאוד מאוד חשוב. אז כמו שאמרתי, הכשרת מפקדים, אנחנו צריכים להקדיש לו יותר זמן, ונדרש ליווי של המפקדים לאורך כל התהליך. הליווי של מנהלים, עוד פעם, אל מול תכנים רכים, אל מול תהליכים כאלה שהם כאילו יותר מורכבים, הוא must בעיניי. היו מפקדים שעוד פעם ישבו איתי יותר ונעזרו ביותר, היו כאלה שפחות, וראיתי את ההשפעה של זה. השיח הזה מאוד מחדד גם להם. והתהליך כמובן צורך משאבים, כשהמשאבים הם בעיקר משאבי זמן. יש פה איזושהי הצעה של גאנט התנעה, שבעצם מציג את כל התהליך מקצה לקצה. החל מההתנעה, דרך ההכשרות, השאלוני אבחון לפרט, הסדנאות עיצוב עיסוק, פגישות המנטורינג, ודיון האינטגרציה המתכלל, שבמהלכו בעצם אנחנו בונים תוכנית התפתחות לכל אחד מהאנשים. אוקיי, זה ממש בגדול, זה תהליך שלוקח סדר גודל של 5 שנים. וזה על התפיסה. עכשיו אני פותחת לשאלות. כן. יש פה שאלה, אומרת שקודם כל זה מרתק, וזה באמת שינוי תפיסתי עמוק, שזה ככה דומה למה שאני רציתי להגיד באמת לתפקיד הפיקודי מולי. השאלה היא בסוף שיודעים מה כל חייל רוצה, אם יש לצבא באמת את היכולת, את קצת ענית על זה, אבל בסדר, האם יש לצבא באמת את היכולת לתת לכל אחד את המסלול שהוא מגלה שמתאים? אז זה באמת שאלה. אני חושבת שאנחנו לא יכולים לתת לכל אחד את המסלול שהוא רוצה, אבל אני חושבת שאנחנו יכולים לטייב את ההתאמה, כי בסוף אני חושבת שאנחנו צריכים לנסות לשפר. גם אם אנחנו נשפר בקצת, זה עדיין יהיה יותר טוב. למשל, יש לנו בתוך הפיילוט קצינה, קצינה מהממת ומבריקה ומצוינת וערכית, ברק בעיניים, אתה חושבת, מדברת איתה, את כאילו מתאהבת בה, מדהימה, מדהימה, מדהימה. היא לא רוצה להמשיך בחייל, אבל מה החלום שלה זה להיות מפאית בבעד אחד? עכשיו, מבחינת הצבא, להיות מפאית בבעד אחד זה תפקיד ליבה, וזה תפקיד שכאילו איתו גם כן מייצרים סוג של מנגנון קשירה, ניתן לך ללכת להיות מפה בבה"ד 1, ואז אתה תחזור ותעשה תפקידים פחות אטרקטיביים. אבל אם הראש אמרה שהיא כנראה לא תישאר לך בחיל, ולמרות זאת הם החליטו שהם ייתנו לה להתמודד, וייתנו לה לעשות את התפקיד הזה של מפה בבה"ד 1, כי אנחנו מבינים שצה"ל ירוויח מזה.
הקצינים שיהיו תחתיה ירוויחו מזה. זאת אומרת, אנחנו מנסים לייצר פה חשיבה שהיא מעבר רגע לתועלת שלי. אני חושבת שזה כאילו לנסות לעבור מחשיבה נכסית, של אני, זה האנשים שלי, אני הבאתי אותם מהבית, אני גידלתי אותם, אני הכשרתי אותם, לחשיבה שהיא יותר כאילו צהלית ומערכתית, ולא תמיד זה מסתדר, ברור שלא, אבל אני חושבת שזה גם מתחבר לסיפור של הפיו והמני בטלנטים, כי אני מניחה של הפיו לכוכבים שלך, לטופ 5, או לא, לא יודע, טופ 2, כאילו אחוז, באמן הם מדברים על טופ 2, אז אתה תיתן הרבה יותר, אתה תעשה שמיניות באוויר, וכנראה שזה יהיה הרבה יותר תוכנית בבקשתך. ולאנשים אחרים אולי זה יהיה קצת פחות. יהיה לך פחות משאבים להשקיע, אתה פחות תוכל להתגמש, אבל עדיין זה יהיה יותר מהמצב הנוכחי, שבו אתה מתעסק רק בכוכבים. Yeah. אני חושבת שזה מייצר איזושהי גמישות, ואל מולה אנחנו לומדים להתנהל, במקום שנגיד, טוב, יש לי תמריצים של 10,000, מי פנוי באלנבי, בואו תעמידו שמות. אני ידע מראש. בהכללה פחות גביש אולי במקומות... נכון. רק גמישות תפיסתית, נכון? כאילו זה בעיקר גמישות תפיסתית, אבל בסופו של דבר גם גמישות במה שנותנים, או במי מזיזים לאן ואיפה. וזה גם נקודה טובה, כי חלק מההתנגדויות של המפקדים בכלל לעסוק בזה, זאת הייתה התנגדות, אין לי משאבים, אני לא יכול לתת לו כלום, אני לא יכול להבטיח לו כלום. אז בגלל שאני לא יכול לתת לו כלום, אני גם לא שולל אותו, כי אני מפחד שהוא יבין שאני מבטיח לו. ואני אומרת, הפוך, אל תחשבו רגע מה יש, תנסו להקשיב לפרט בצורה נקייה, ותעזרו לו להבין גם מה הצורך שלו, לאן נכון לו להתפתח, ורק אחרי זה בואו נחשוב ביחד מה אנחנו יכולים לתת. לפעמים לא נוכל לתת הרבה חוץ מהאוזן הקשבת והתחושת נראות והשותפות, אבל לפעמים גם נוכל לתגמל את זה. זה עולם ומלואו. נכון. אגב, אחד הדוגמאות היפות זה שלמשל יש לנו קצין, שנגיד קצין מבריק, אבל הוא לא מתרגש בכלום. פיתח איזה משהו נורא מגניב, כולם משפריצים ניטים, והוא כאילו אומר, מה זה כאילו... בקטנה. כאילו זה לא זה. ואז בתוך ההבחון הבנו שהוא יש לו צורך מאוד חזק ביצירתיות, ולהיות האדם הראשון שהולך על הירח. אז אמרנו, בואו נחבר אותו לענף אחר, בתוך היחידה שמתעסק בפיתוח רקים עתידי, פיתוח כל מיני יכולות עתידיות בטנק העתידי. ושם, ב-20% מספר, זה ייתן לו כל כך הרבה דרייב ותשוקה ומשמעות, שכאילו אולי זה יכניס, כן, ויזין אותו. כן. יזין אותו באנרגיות, כן. זה לא תמיד זה משווי. אנחנו לא יכולים להתקבע גם על הסיפור המשווי, כן. כי זה פרסונלי ודיפרנציאלי, וזה מאוד מאוד רחב, אז צריך קודם כל להקשיב, ואז לראות מה אפשר לתת. כאילו, את יודעת, בסוף זה חוזר לזה, נכון? להיות נאדם, נכון. שירו אותך, קודם נכון. כל תקשיב, כי את המשפט הזה שמעתי גם הרבה ממנהלים, כאילו, מוכנים להגיד למישהו שהוא טוב, כי הוא יבקש על ההצחה, נכון? או כמו שאתה אומרת, נכון. אין לי מה להציע לו, אז אני לא אדבר איתו. וזה בדיוק הפוך. קודם, אגב, שזה מעניין, גם מפקדים אומרים, אני מקשיב, ואני מנטור, ואני, ואז הם באים להכשרה, ואת רואה שהם מקשיבים דרך פתרונות. הם רוצים ישר לתת תשובות. הם גם אחרי זה אמרו לי, אירה, ישבתי איתו, ולא אמרתי כלום, ורציתי להגיד לו, אתה צריך לעשות ככה, ולתת פתרונות, אבל אמרתי לי שאסור לי לדבר, אז רק ישבתי, והיה לי נורא קשה. יש איזה... אבל יש... באמת, אני מכירה, יש מפתחים חסרי תרבות, יש קבוצה ויש פודקאסט, ואחד מהם כתב איזה פוסט שנקרא Managers Just Shut Up. כאילו, בסדר, בהגזמה, אבל כאילו כמה זה חשוב באמת, שנייה. נכון. שתוק, לתת להקשיב, לתת לבן אדם שני לדבר, ולא לפתור כל הזמן. אני חושבת שגם בצבא יש צורך מאוד חזק להיות כמפקד זה שיודע, זה שנמצא בשליטה, זה שיכול לפתור בעיות, וזה מאוד מאיים להיות בפוזיציה הזאת, וזה משהו שצריך לתרגל. עכשיו, עוד פעם, זה לא שאתה בא ויושב ושותק, נתתי להם ממש פורמטים של איזה שאלות הם שואלים, כי גם זה מייצר לך סוג של ביטחון. הם גם אמרו, ישבתי בפורמט, שאלתי את שאלות שלך. זה עוזר להם פתאום לגלות כל מיני דברים. אחד מהמפקדים אמר לי, תקשיבי, אני ידעתי שהם דור אחר, אבל לא ידעתי עד כמה. כאילו, זה פתאום, אתה מכיר אותם כמו שלא הכרת אותם, וזה משהו אחר, זה שיח אחר. וואו. טוב, יש עוד שאלה, אבל אני רוצה שואלים פה אם תשלח המצגת או הקלטה. הקלטתי, אני יכולה לשלוח את ההקלטה. נשלח את זה. אפשר לראות רגע את הגאנט שוב? בטח, בוודאי.
זה הגן. יכולה להגיד עליו מילה? עוד פעם, סליחה, לא שמעתי. יכולה להגיד עליו מילה על הגן? כן, בטח. כן, אמרתי, אני יכולה להגיד שוב. אז אני אומרת, ההתחלה זה בעצם לחשוף את התוכנית למפקדים, לאלה שבעצם יובילו את ההטמעה, לדייק ולהתאים את התהליך ליחידה, להקשר, להבין מי פוטנציאל המשתתפים, איך אנחנו נעשה את התהליך, מה היו האילוצים שלנו, מה המשאבים שלנו. אחרי שעשינו את זה, אנחנו לוקחים את המפקדים ומכשירים אותם, קודם כל, ואחרי שהכשרנו אותם, אנחנו כבר מתחילים את התהליך עם המשתתפים. אנחנו מזמינים אותם לכנס, מציגים להם את התוכנית ונותנים להם אפשרות להשתתף. אנחנו בוחרים, כאילו מאפשרים להם לבחור. יש פה עוד איזה משהו שאני קוראת יצירת תפקידיפדיה, לא דיברתי על זה הרבה, זאת איזושהי פלטפורמה, שגם יש לי איזו קבוצה שאני קוראת לה בוחרים דרך הנבטות, ויש לי כל מיני רעיונות, כל מיני דברים מגניבים שבא לי לפתח, ויש לי פרטנר עם מדור מערכות מידע שזורם איתי, אז תפקידיפדיה זה אחד מהדברים האלה, זה בעצם ויקיפדיה מבוססת חוכמת המונים, שבעצם כוללת את כל מאגר התפקידים שקיימים, גם כאלה שמתפנים וגם כאלה שלא, ועל כל תפקיד יש לנו ניתוח עיסוק שהוא קצת אחר, שמציג גם את צורכי המערכת, אבל גם מה אמילי לפרט, מה התפקיד הזה ייתן לך, כישורים, יכולות, קפיצת מדרגה לתפקיד אחר, או לתפקידים מסוימים באזרחות, אז אחרי שבעצם זה קורה במקביל. אחרי שאנשים בוחרים להשתתף בתהליך, הם מקבלים שאלוני אבחון, הם ממלאים את השאלונים האלה, ואז הם מגיעים עם התשובות לסדנאות עיצוב עיסוק, ג'וב קרפטינג, שבסוף הסדנה הם אמורים לצאת עם איזשהו מתווה לתוכנית התפתחות, ואיזושהי הבנה הוליסטית על עצמם, על החוזקות, כישורים ויכולות. עם זה הם מגיעים לפגישות עם המפקדים. יש סדר גודל של בין 2 ל-3 פגישות, ועוד פעם זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, אני חושבת שהמינימום הוא 2 פגישות לכל משתתף, ובאמצע כן חשוב מאוד הליווי של המפקדים. בעצם אני כן ראיתי שהמקום שבו הצלחנו להכניס איזושהי למידת עמיתים, או פורום עמיתים כזה, שבו דיברנו על מה עובד, מה לא עובד, הפך את התהליך לתהליך יותר טוב. זה כאילו השפיע על השפה ביחידה, על איך הם מסתכלים על הדברים, על כל מיני קישורים שהם עושים, בין המשימות לבין האנשים. זה כאילו ממש יצר איזשהו שינוי של התרבות. ובסוף הכל בא לידי ביטוי בדיון אינטגרציה שיושב מפקד יחידה, קצין משען או סגל, המפקד המפתח, משאבי אנוש, נכון, אנחנו מדברים בקיצורים של צבאית, וקצין מדעי התנהגות, ואנחנו מנסים לבנות לכל אחד תוכנית התפתחות, שכוללת כל מיני אפשרויות, ומה שיפה זה שפתאום במקום הזה נולדות כל מיני אפשרויות שלא חשבנו עליהן לפני, זה לא... לא דמיינו, וגם אנחנו אומרים, רגע, אנחנו יכולים עוד חצי שנה אולי ייפתח משהו, בואו נפתח אותו לשם. כאילו זה משהו שלא יכלנו לחשוב עליו לפני זה. ובסוף כמובן יש פגישת סיכום בין המנטור לפרט, שמציגים לו רגע את התוכנית שאושרה. לא פעם מדברים על זה, כי התוכנית היא שלו. כן. והוא מתחייב מה, לאן הוא רוצה להתפתח. זה הגן. תודה. אני הייתי רוצה שכל הדבר הזה בכללי, זאת אומרת, יהיה באיזה מאגר מידע, כי גם המוטיבציות משתנות, וגם הסיפורים של דברים. כאילו, הדברים משתנים לאורך הדרך. כן, לגמרי, זה תהליך שצריך לקרות כל, לא יודעת, שנה, שנתיים, אבל עוד פעם, אנחנו... אפילו פחות, בקצב של היום. נכון, אבל אנחנו כאילו בתוך הצבא, אנחנו עדיין בהתחלה של הדבר הזה, אז אני מנסה להטמיע. כן, ברור. ואז אחרי זה... כן. אבל אנחנו כן מנסים ככה לייצר איזשהו דאטאבייס ולחשוב איך אנחנו מציגים את התמונה ההוליסטית בדיוני קבלת החלטות שהיום לא מציגים בהם מידע כזה רחב על הפרט, ואני בקשר עם כל מיני גורמים שעובדים על לפתח כל מיני מערכות צהליות, כאילו אני יורה לכל מיני כיוונים, ובוא נראה איפה זה ינבוד ובוא נראה מה נצליח להביא. והחלום שלי זה בכלל פלטפורמה טכנולוגית שאנשים נכנסים, עושים אבחון, ואז יש מנגנוני AI שאומרים להם, הנה, זה הכשרות שכדאי לך לעשות, וזה הסקילס והמשימות שחשוב לך לפתח ותתחבר. יש כל מיני, השאלה איך אנחנו מביאים לצד. זה כן, ובסוף גם נותן להם משימות, זה תפקיד, אפשרויות, והכל כזה AI והכל נצבר, אבל זה כאילו... יש לי שאלה. פרקטית של ימינו, אנחנו בדיוק סיימנו את הפיילוט לפני שהתחילה הקורונה,
זה קצת פגע ביכולת שלנו באמת להוציא אנשים להכשרות, אגב, כי אין התקשרויות. בדיוק, וגם אין התקשרויות, אין יכולת להוציא אנשים להכשרות, אבל בעיניי, עוד פעם, הסיפור הוא, זה תוכנית התפתחות, שקיפות, נראות ושותפות בתהליכי קבלת החלטות. זה הסיפור, אני גם לא יכולה אף פעם להתחייב, לא על תגמול, ולא על תפקיד, ולא על משימה, כי אנחנו חיים גם בעולם כזה שהוא כל הזמן משתנה, ויש לנו בלטעמים כמו הקורונה. ולכן, את יודעת, זה כאילו, זה חלק מהמגבלות והאילוצים, וכשהסתיימה הקורונה, אז אנחנו התנענו את זה מחדש, אנחנו מדברים על הרחבה, אבל עכשיו אנחנו גם ערוכים לקיים את הסדנאות בוובינר, בקבוצות, אנחנו כבר מתורגלים. רגע, מי שפשט שאלון האבחון, שאלונים שאפשר דרכם להבין מה מעניין את העובד. אז יש שני שאלונים שאני פיתחתי, את יכולה ליצור איתי קשר, ויש שאלון שהוא בעצם, כמו שאמרתי, של חברת קונקשן, שאלון שנקרא מזהה מוטיבציות, וזה בעצם שאלון אבחוני. השאלונים שלי הם יותר מצע לשיח, בין הפרט לבין המפקד, וזה שאלון אבחוני. אז השאלון האבחוני זה, הוא בהתקשרות או לכסף, אני גם יכולה להעביר את הפרטים של סמדר תדמור, ואפשר ליצור קשר איתה. מרתק ממש. כמה שחשבתי שהיה מעניין מהשיחה הגדולה שלנו, זה עולם במלואו, ולא יודע, זה נשמע לי תהליך טרנספורמטיבי, כאילו שממש עושה איזה סוג של שינוי מסדר גודל מאוד משמעותי. זה המטרה שלי, אני רוצה לייצר איזה אקוסיסטם שמאפשר התפתחות וצמיחה גם אישית וגם ארגונית. אני חושבת שהדברים האלה קשורים אחד לשני, זה תהליך ספירלי, ואם כולם יהיו בהתפתחות ובתשוקה, ובהנאה, אז אנחנו נגיע למקום. יש פה כמה דברים. קודם כל, התהליך של עצמו זה state of the art, את יודעת, מדהים, מדהים, מדהים. ואני אומרת, המשפטים שאת אומרת, שאולי הם נגיד טריוויאליים בסטארט-אפ, באיידן, כל כך לא טריוויאלי. זאת אומרת, לעשות תהליך כזה, state of mind כזה בצבא, זה נראה לי ככה באמת הישג מטורף. זה מאוד מאוד מאתגר, אני חושבת שאצלנו ככה בחיל, בחיל הטכנולוגיה והחזקה, הרבה יותר פתוחים לתהליכים כאלה שהם חדשנים, יש הרבה מקומות שהם יותר קונסרבטיביים וקשה להם, קשה עם תפיסת המני בטלנטים, וקשה עם כאילו לפתוח איזשהו שיח, ויש הרבה יותר חששות, אבל אנחנו לאט לאט נפקיע ונפקיע ויהיה... אני בטוחה. תודה רבה. תודה לך על האירוח. איזה כיף. באמת, היה ממש ממש נחמד. ותודה לכולכם שהצטרפתם, ואני מקווה שהיה לכם מעניין. והייתה לנו שאלה בהתחלה ששאלנו למה אנשים ככה התעניינו. אז את רוצה שנסתכל רגע? בואי נראה. אז אנשים הצטרפו לוובינר כדי לשמוע על חדשנות בנושא מדעי התנהגות, ולשמוע עוד על הפרויקט, ולשמוע על הגישה, וטיפים לניהול ולפעולה, והנושא רלוונטי נכון לשינויים המהירים בעולם העבודה, ואיך זה מתכתב עם צהל, כי גם צהל רוצה להיות ארגון אטרקטיבי שנמצא באיזשהו קשר עם הסביבה האזרחית. זהו, אז אנחנו נשלח את ההקלטה, ואם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי, אני אשתף בשמחה חומרים, כל משהו שלי, אז זה בכיף. תודה רבה. היה מעניין מאוד. תודה רבה, היה ממש מעולה. ביי ביי. ביי. כן, אז תרשמי את הטלפון. 054-77-13-422.
שמונה.